מאז שהתחלתי ללמוד חומש, חומש שמות, תהיתי, למה צריך את כל הזהב הזה במבנה המשכן? הרי כמעט אף אחד לא רואה אותו, הזר הקרב יומת. אז למה צריך משהו כל כך בוהק, כל כך נוצץ, במקום שאף אחד לא רואה אותו? זה הפריע לי והפריע לי והפריע לי. רציתי לעמוד על הקשר בין נראות למהות. אמנם המשכן וכלי המשכן נוצצים מאוד, אבל זה לא מה שאנחנו מחפשים. זה כמו לומר, ראה איזה מכונית יפה, בוהקת, אדומה, מהירה. אבל מה המהות של מכונית? האם זה צבעה האדום, המהירות שבה, או היכולת להגיע ממקום למקום? כמו כן בכלי המשכן, האם המהות זהב הנוצץ, בוהק, או שמה מסתתר שם משהו מעבר לאותם כלים? אני חושב כשאנחנו באים לבנות מוצרים היום, לא שואלים מספיק את השאלה על מה ולמה עושים את הדבר הזה. מה המדוע של אותו כלי? חזרה למודל המכונית, האם הכוונה היא שנגיע במהירות או שנגיע בביטחון? האם אנחנו רוצים פשוט להגיע או שאנחנו רוצים להיות בעלים על מכונית כזאת? אם אנחנו רוצים להגיע בביטחון, אז לא יש שום מכונית שאמורה לנסוע מעל 120 קמ"ש. אבל אנחנו לא נדרשים מספיק לשאלת המהות, אלא אנחנו דנים באובייקט עצמו. ואני חושב שאותו דבר נעשתה בכלי המשכן, מהו האובייקט עצמו? אבל אני חושב שמסתתר מאחורי כל אחד מכלי המשכן, מאחורי הזהב הנוצץ, מסר. קצרה היריעה עכשיו מלכנס לכולם, אבל אני רק אתווה את המושגים. בציר שנע בין המנורה מצד אחד לבין השולחן, אנחנו נדרשים לשאלה תפקידה של האדם בעולמו, וזה לעבוד שישה ימים. כי מה כתוב על אהרון? הוא צריך להעלות נר תמיד. דווקא התמיד, מה שהוא צריך לעשות תמיד, זה ההעלאה של הנר. לא שהיא דולקת תמיד, אלא שההעלאה היא תמיד. לכן על אהרון לעבוד ולעבוד קשה. ומהצד השני של המשכן, יש לנו את השולחן, ומה תפקידה לסמל את השבת? כי הלחם מתחלפת מדי שבת. זה תפקידה של האדם בציר בין המנורה לבין השולחן. ויש לנו ציר נוסף, ציר מזבח הקטורת וציר ארון הקודש. מה יש בארון הקודש? מעליו יש את הכרובים. ומה יש בכרובים? אוויר, חור. ומה יש בחור באוויר הצח הזה? ונשמע קולו בבואי אל הקודש. מעל הכפורת מבין שני הכרובים אנחנו שומעים, או משה שומע, את דבר האל, את קולו של ריבונו של עולם, האל היחיד והמיוחד. המונותאיזם באה באוויר שבין הכרובים, לא בזהב, אלא מהאוויר. והיא מתכתבת בקו ישר עם מזבח הקטורת. מזבח הקטורת עם הקטורת היחידאית והייחודית שבמתכונתה לא תעשו כמוהו. ומה הריח הזה שנידף עד יריחו אמורה להזכיר לנו? את יחידאות האל, המונותאיזם. מסתבר שיש לנו שני צירים שעלינו להפנים ללב, שנובעים לא מכלי המשכן עצמם, אלא מה שמבעד להם. שיש אל אחד בציר המונותאיזם בין האוויר שמעל ארון הקודש, לבין הקטורת שעולה וריחה שעולה ממזבח הקטורת, ויש את תפקיד של האדם בעולמו, בציר שבין המנורה לבין השולחן. עבודה קשה שהעלאת נר, יצירתיות שנובעת מהאש, שהוא כלי יוצר, לבין החלפת הבטריות, החלפת הלחם בשבת, שאנחנו לומדים עליו על השולחן בפרשת אמור. ועלינו לקחת את זה לכל השבוע. האמונה באל אחד והמופשט משחררת אותנו חופשי לחלום מעבר לזהב הנוצץ, ולהסתכל במדוע ובמהות של כל מה שאנחנו עושים. שבת שלום.